היכן שהוא, ביקום העצום הזה, מוכרחים להיות אין ספור כוכבי לכת ששורצים חיים. אז מדוע איננו רואים הוכחות לכך? ובכן, זוהי השאלה המפורסמת ששאל אנריקו קופרמי ב-1950, היכן כולם? מאמיני תאוריות הקשר טוענים שחייזרים מבקרים כל הזמן ושהידיעות מוסתרות מהציבור, אך למען האמת, זה לא משכנע במיוחד. אך זה משאיר אותנו עם תעלומה אמיתית. בשנה החולפת, טלסקופ החלל קפלר מצא מאות כוכבי לכת הסובבים כוכבים קרובים. ואם בוחנים את הנתונים מקרוב, נראה שיכולים להיות כחצי טריליון כוכבי לכת רק בגלקסיה שלנו. אם באחד מ-10,000 ישנם תנאים המתאימים לקיום של חיים, זה עדיין 50 מיליון כוכבי לכת שמאפשרים קיום חיים ממש כאן בשביל החלב. אז הנה התעלומה. כדור הארץ שלנו נוצר רק כ-9 מיליארד שנים אחרי המפץ הגדול. אין-ספור כוכבי לכת אחרים בגלקסיה שלנו אמורים היו להיווצר לפני כדור הארץ, ולאפשר קיומם של חיים, מיליארדי או לפחות מיליוני שנים לפני שאותו תהליך קרה על כדור הארץ. אם רק בכמה מכוכבי לכת אלו היו נוצרים חיים אינטליגנטים שהיו מתחילים לפתח טכנולוגיות, לטכנולוגיות הללו היו מיליוני שנים להתפתח ולהתעצם. ובכדור הארץ ראינו באיזה קצב דרמטי יכולה טכנולוגיה להתפתח במאה שנים. במיליוני שנים, ציוויליזציה של חייזרים אינטליגנטים יכולה הייתה בקלות להתפשט לכל קצוות הגלקסיה, בעודם בונים מכונות ענק לניצול אנרגיה, או צי של ספינות חלל למטרות ישוב, או עבודות אומנות מרהיבות שממלאות את שמי הלילה. לכל הפחות, הייתם מצפים שהם יחשפו את נוכחותם, במכוון או אחרת, באמצעות אותות אלקטרומגנטים כאלו או אחרים. אך איננו רואים הוכחות לדבר מזה. מדוע? ובכן, ישנו מספר רב של תשובות אפשריות, חלקן די חשוכות. אולי תרבות סופר-אינטליגנטית יחידה אכן השתלטה על הגלקסיה, והיא מטילה שתיקת רדיו קפדנית, מכיוון שהיא חוששת ממתחרים פוטנציאליים. אז היא יושבת לה שם, מוכנה להשמיד כל דבר שהופך לאיום בעיניה. או שאולי הם לא כל כך חכמים. או שאולי ההתפתחות האבולוציונית של תרבות המסוגלת ליצור טכנולוגיה כה מתוחכמת היא נדירה יותר משחשבנו. בכל זאת, זה קרה רק פעם אחת בארבע מיליארד שנים על פני כדור הארץ. ואולי אפילו זה היה בר מזל במיוחד. אולי אנחנו מהווים את הציוויליזציה הראשונה מסוג זה בגלקסיה שלנו. או שאולי... כל ציוויליזציה טומנת בתוכה את זירי ההרס שלה עצמה, בדמות חוסר היכולת לשלוט על הטכנולוגיה אותה היא יוצרת. אך ישנן גם תשובות מעודדות יותר. למשל, אולי אנחנו לא מחפשים חזק מספיק, ואנחנו משקיעים רק כמות מזערית של משאבים במאמץ. רק על חלק זהיר של הכוכבים בגלקסיה שלנו, כבר ראינו מקרוב סימנים של אותות מעניינים. ואולי אנחנו לא מחפשים בכיוון הנכון. אולי כשתרבויות מתפתחות, הן מגלות במהרה יכולות תקשורת מתוחכמות ושימושיות הרבה יותר מגלים אלקטרומגנטיים. אולי ההוכחות מסתתרות בתוך החומר האפל שגילינו לא מזמן, או באנרגיה האפלה, שמרכיבים יחד את רוב מסתו של היקום. או אולי אנחנו מסתכלים בקנה המידה הלא נכון, אולי תרבויות אינטליגנטיות גילו כי החיים הם בבסיסם רק תבניות מתוחכמות של אינפורמציה. הפועלות זו עם זו בצורה נהדרת, ושזה עובד טוב יותר בממדים קטנים. אז בדיוק כמו שבכדור הארץ, מערכות סטריאו מיושנות קופצו לאייפודים זעירים, אולי התרבות האינטליגנטית עצמה, בכדי לצמצם את השלכותיה על הסביבה, הפכה עצמה לגודל מיקרוסקופי. כך שמערכת השמש עשויה להיות רוכשת בחייזרים, אולי המחשבות העולות בראשנו הן סוג של חיים חייזריים? טוב, זו מחשבה מטורפת. החייזרים גרמו לי לומר זאת. אבל זה מעניין שלרעיונות כאלו יש חיים משל עצמם, ושהם חיים אחרי מוד זה היוצר אותם. אולי החיים הביולוגיים הם רק שלב ביניים. ובכן, ב-15 השנים הבאות נוכל להתחיל לראות מידע ספקטרוסקופי אמיתי מכוכבי לכת קרובים ומבטיחים שיגלו כמה באמת תואמי חיים הם. ובינתיים, סטי החיפוש אחרי אינטליגנציה חוצנית משחררים עכשיו את עמידה שלהם לציבור, כך שמיליוני מדענים אזרחיים, אולי כולל אתכם, יוכלו להביא את כוח הקהל להצטרף לחיפוש. וכאן, על כדור הארץ, ניסויים מדהימים נעשים כדי לנסות ליצור חיים מאפס. חיים שאולי יהיו מאוד שונים מצורות ה-DNA שאנחנו מכירים. כל זה יעזור לנו להבין אם היקום רוכש חיים, או אם באמת, זה רק אנחנו. כל תשובה בדרך שלה היא משרה פליאה. מפני שגם אם אנחנו לבד, העובדה שאנחנו חושבים וחולמים ושואלים את השאלות האלה, יכולה להתברר כאחת מהעובדות החשובות ביקום. ויש לי עוד חדשה טובה בשבילכם. המסע לידע והבנה לעולם לא נעשה משעמם. הוא לא, זה ההפך למעשה. ככל שאתם יודעים, העולם נראה יותר מדהים. ואלו האפשרויות המשוגעות. השאלות שלא נהנו, שמושכות אותנו קדימה. אז יישארו סקרנים. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו ויישארו סקרנים.